עכשיו לוחם מגלן במילואים, מי שמייסד את פרויקט נשימה עמוקה, פרויקט סופר מעניין. שלום לך, שלומי גולדשטיין, שמצטרף אלינו. אהלן. שלום, שלום, אחר הצהריים טובים. אחר הצהריים טובים, וזה פרויקט שמסייע ללוחמים לחזור לשגרה באמצעות משהו מאוד מעניין, ספר לנו. כן, אז אנחנו משתמשים בכלי של צלילה חופשית, צלילה חופשית למי שלא מכיר מהבית, זו צלילה בעצירת נשימה, ושונה מצלילה באמצעות מיכלים, בלוני אוויר דחוס, אנחנו צוללים ללא שום אמצעי עזר לנשימה, אנחנו לוקחים נשימה עמוקה כשם הפרויקט, ממלאים את זוג הריאות שלנו באוויר, וצוללים לעומק הים. אבל בבסיס הדברים, אנחנו קודם כל לומדים וזוכרים איך לנשום, איך לנשום, איך להירגע, איך להוריד דופק. צלילה חופשית, בשונה לגמרי מכל ענף ספורט אחר, דווקא לא עובד על אדרנלין גבוה ודופק גבוה, אלא על דופק נמוך ועל היכולת שלנו להירגע ולהיות בתוך הסיטואציה בכאן ועכשיו. אנחנו... כן, סליחה. כן, כן, שומעים אותך. מעולה, אז אנחנו מציעים ללוחמים ולוחמות במילואים שלקחו חלק במלחמת, שלקחו ולוקחים עדיין חלק במלחמת חרבות ברזל, החשובה, כן, נעשה רק, כן, כן, כן. כן. עכשיו אנחנו שומעים אותך. כן, מזמינים את הלוחמים והלוחמות לעבור איתנו קורס כזה אצלנו במרינה תל אביב, ללא עלות, ובאמצעות תרומות שאנחנו מגייסים מהציבור. בעצם יש פה סימביוזה. מה אתה שומע? אני רוצה באמת להרוויח אותך כי זמננו קצר. מה אתה שומע באמת ממי שעבר כבר את הדבר הזה? איך זה משפיע עליו? אז הפידבקים, אני חייב לציין, מאוד, מאוד מרגשים. זה ממש עוזר להם להשתלב בחזרה בחיי היום-יום, בשגרה שלהם, לחזור לעבודה, לחזור לבתים, לחזור למשפחות, משהו שהוא ממש לא מובן מאליו. כולנו בילינו את התקופה האחרונה, וחלקנו עדיין מבלים אותה בדופק מאוד גבוה, תחת הרבה מאוד עומס ולחץ. והפרויקט והתזכורת הזאת של איך לנשום ולהירגע, ממש עוזרת לחזור ולהשתלב ב... בשגרה. אנחנו נזכרים בזה בכל מיני שלבים במהלך היום. כן. את התרומות, כמו שהתחלתי לומר, אנחנו מגייסים דרך אתר גיבבק. הפרויקט נקרא נשימה עמוקה, כמו שכתוב על המסך. ובעצם אנחנו מזמינים את הציבור להתגייס, לקחת חלק בפרויקט שלנו ולעזור לעוד לוחמים ולוחמות, לחוות את החוויה הזאת מתחת למים. כמה שזה חשוב, אתה יודע, תמיד אומרים לעצור ולנשום רגע לפני שאתה זה בדיוק הסיפור הזה. לצלול ולנשום נכון ולהירגע. בהחלט שלומי גולדשטיין, גם קודם כל תודה על השירות שלך, מילואימניק במגלן, ועל הפעילות החשובה הזאת, תמשיכו לשמור על עם ישראל, ותצטרפו חברים, תתרמו, באמת חשוב. תודה רבה, שיהיו בשורות טובות. תודה לכם, תודה, בשורות טובות לכולם.